ענו המלימלך הקדוש. מי זה היה, אתם יודעים? רבי אלימלך מליזנסק. זה היה ענו המלימלך. אך, ענו המלימלך, יש לו ספרים, אתם קוראים את זה, אתם בוכים, בוכים. איזה כתבים יש לנו המלימלך, והוא כותב. לפעמים יש שלא מועיל תפילה לישראל. יש מצבים שהתפילה בישראל לא מועילה. אדם מתפלל, אף אחד לא נשמע קולו. אומר למה? כי יש בידיו סך עוונות רבים מזכויותיו. יש לו עוונות יותר מזכויות. ומדי פעם רבות זכויות, לא, יש לו הרבה זכויות, אבל יש עוונות מסוימות שאינם יכולים להביא את תפילתו לכיסא הכבוד. יש איזה עוון מסוים שלא יכול להביא אותו לכיסא הכבוד. ואומר ענו המלימלך, ואז חייב בכוח מעל הטבע להעלות תפילתו אל בורא עולם, ואיך יעשה את זה? אומר, יש עולמות. בקבלה, מי שלומד קבלה, יש בקבלה עולמות. במושגי הקבלה, מושגי הסוד בתורה, יש עולמות. יש עולם שנקרא עולם התפילה. מעל עולם התפילה יש עוד עולם, ויש עוד עולם, מתחת מעל יש עולמות. יש עולם שנקרא עולם התהילה. אומר ענו המלימלך, ושם בעולם התהילה יש רק רחמים ואין דינים. יש רק רחמים, אין דינים בעולם הזה, רק רחמים. אומר, ושמה יכולים להתקבל תפילותיו שלא יתקבלו בעולם התפילה. ואיך יעלה את התפילה? אומר, על ידי שיקרא תהילה. לכן קרא דוד המלך לתהילים, תהילים על שם תהילה. שזה העולם הזה, יהיה עולם של רחמים, שכל מי שילמד תהילים, ואחרי זה יתפלל, תתקבל תפילתו. אתה מרגיש שתפילה מקבלת? קח תהילים, גמור ספר תהילים עם כוונה, עם הלב, אחרי זה תתפלל לקדוש ברוך הוא. פתח את הדרך לקדוש ברוך הוא. פתח אותו לעולם של התהילה. הצמח צדק כותב, אם יודעים היו ישראל מה מעלת לימוד תהילים, לא היו עוזבים זה הספר לעולם. אף פעם לא היו עוזבים את הספר הזה. כל היום בכיס תהילים.